אז היום ניגע קצת במלחמה בעמלק, אבל נפתח אותה, נחבר את זה למשהו שקשור לפרשת השבוע שלנו, נחבר קצת את הדברים. אז הפרשה שלנו פותחת, כידוע, וידבר השם משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה. ועל הביטוי המיוחד הזה של צו, אז לפי הרש"י מביא דברים, אין צו, בכל מקום יש לו זירוז, לשעה ולדורות, אמר רבי שמעון, ויותר צריך זירוז במקום שיש חסרון כיס. שם צריך זירוז בעיקר. באופן פשוט ההבנה היא מקום שיש חסרון כיס, כיוון שמדובר פה על קורבן העולה. ומקורבן העולה, הכהנים, הם לא אוכלים. אז אם מדובר על קורבן חטאת, אשם, שלמים, יש להם נתח נכבד שהם אוכלים, אז שם לא צריך כל כך לזרז אותם. אבל קורבן העולה שכולו עולה כליל, כאן אולי יש עניין לזרז, זה משהו בעיקר במקום שיש חסרון כיס, שם צריך זירוז יותר. על הדבר הזה כבר הרבו להקשות. נבו כמה באותו סגנון. זה לא בדיוק נחשב חסרון כיס. זה אולי יכול להיות יותר מניעת רווח. לא מוצאים, לא מפסידים משהו משלהם. לא רק זה, אלא שגם בעולה הכהנים לא יוצאים נפסדים. כן, ואנחנו יודעים שבעולה, מה הדין? הכהן המקריב את עולת איש, אור העולה יהיה לו. ואני בכלל לא בטוח מה יותר יקר? האם מחתיכת בשר שמקבלים, או אולי האור? אז גם בדבר הזה, זה לא מדויק לומר, לכאורה שיש בקורבן העולה חסרון כיס לכהנים. אז זאת הערה אחת. הערה שנייה, שחלק מהמפרשים עמדו עליה, היא רק בלשון. מדבר השם משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת אומרת, מה זה לאמור? לאמור. צב, בדבר של משה לאמור, צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה. היה צריך להיות, צב את אהרון ואת בניו, זאת תורת העולה. לא צריך לאמור פעם שנייה. אז אמרו בכמה כיוונים, דברים דומים, כבר ביותר אולי בשם רבי שמחה בונן פשיסרא. אמר זה רבי שמחה בונן פשיסרא, אמר כך. הגמרא מביאה בסוף מסכת מנחות, ממש לקראת סוף המסכת, בדף קוף יוד, ויש שם הגמרא, מדייקת על כך שבכל הקורבנות אצלנו נאמר, זאת תורת העולה, זאת תורת החטאת, זאת תורת השלמים. מה זה הביטוי, זאת תורת, זאת תורת? אומרת הגמרא, באמת שכל העוסק בדיני עולה, מעלה עליו הכתוב, כאילו הקריב עולה. כל העוסק בדיני שלמים ותורת שלמים, אלא עליו הכתוב כאילו הקריב שלמים. מה? כן, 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 אנחנו עושים כתוב בסידורים, זה יהיה זה, קנת קורבן זה, קורבן זה, כן. אתם יודעים, הדבר הזה הוא סביר שאלה מפורסמת ששואל המביט. המביט בספרו קריאת ספר, בהקדמה שלו, הוא שואל שאלה, כולנו מכירים את זה שיש תרי"ג מצוות. אומרת, יש רמ"ח מצוות עשה, וששם מצוות לא תעשה, וכל הרמ"ח מצוות עשה כנגד רמ"ח איברים שיש באדם, וכל איבר, ככה המצווה שלו מחיה אותו, ושסה, כנגד שסה גידים. שואל המביט, הרי זה לא יכול להיות, כי אף אחד לא יכול לקיים את כל התרי"ג מצוות. כן, מישהו, יש מצוות שמיוחדות רק למלך, ויש מצוות שמיוחדים, ועוד רק לכהנים, ויש מצוות שהן רק חלות במקרה שקרה דבר מסוים. אם הוא לא קרה, אז לא ניתן וכו'. בכל אופן, אין מצב בכלל שיוכלו כולם לקיים את כל תרי"ג מצוות. השאלה ידועה, והמביט בקיצור כותב שתי תשובות. תשובה אחת, שהכוונה היא בעצם שאנחנו מסתכלים על כל עם ישראל. כל עם ישראל ביחד, מה שזה חסר, זה משלים, יש כאן איזו יחידה שלמה אחת, שעל ידי הדבר הזה כל אחד בעצם זוכה
גם להשלים את עצמו בעניין הזה, וזה כמובן משמח מאוד, אבל זה גם מטיל אחריות. אבל אחד צריך לדעת שהוא לא רק לעצמו, אלא הוא... והתשובה השנייה שהוא נותן, זה על פי הגמרא הזאת שציינו. שאומנם לא את כל המצוות כל אדם יכול לקיים, כמובן, הוא יכול ללמוד אותם. על ידי לימוד של כל המצווה, וזה אתה מקיים ומחיה את הדבר הזה, אפשר ללמוד כל ה... זה ודאי וודאי שניתן לעשות, ניתן ללמוד. כמו שכמו עובד לגבי קורבנות. זה כן קורבנות, הברקה יפה שאמר רב נריה. זה צהל, הוא דבר תורה שמאוד מי שהכיר את רב נריה, מאוד מאוד התאים לו. רב נריה, אנחנו אומרים, שבזמן שיש בית המקדש יש קורבנות, כשאין בית המקדש, אנחנו, התפילות, הוא נשמע פרים שפתנו, אנחנו מתפללים במקום להקים קורבנות. מה רב נריה, בזמן שיש מקדש, אז צריך להקים קורבן. אז גם יש הבדל, העשיר יכול להביא פר, מי שקצת פחות יכול להביא כבש, שעוד פחות מביא איזה, איזה גוזל, ציפור, שעוד פחות. מביא קצת סולת, מביא איזה מנחה, וכל אחד לפי מה שהוא יכול, לפי מה שיש לו. זה כשמביאים בפועל. אבל כאשר עושים את זה בלימוד, אז בעצם אין הבדל. זה מה שאני אומר, הוא נשלמה פרים שפתנו. אם זה רק בשפתיים, אז שכולם ישלמו פרים. כן, זה לא... אין לאף אחד איזה יותר ככה להביא רק משהו בתשובמן. זה מתאים באמת לרב נריה. בכל אופן, על פי הגמרא הזאת במנחות, אומר הפסיך הבוני משיסחה, אומר דבר כזה. אני אומר, וכמה הלכו בכיוון, בכיוון דומה, אתה סופר עוד אחרי. אני אומר, מה הכוונה? כאשר בעצם מגיע אדם לבית המקדש, הוא מביא איתו קורבן, צריך, הכהן צריך להגיד לו, אלו ידידי הנכבד, חבל על המעמד שלך. מה, בשביל מה תרחת בבית הקורבן, יכולת מה לעשות? יכולת לשבת בבית, ובמקום להביא קורבן, מה לעשות? לדעת ולדעות. וזו הכוונה. שם את הארון ואת בניו למור, זאת תורת העולם, כן, הציווי, תצווה את הכהנים למור, לומר לאנשים שבאים, תאמר להם את הדרשה שזאת תורת העולם, זאת תורת העולם. אז זה, לכן כתוב פה לו למור למור. אם בעצם יעשו את הדבר הזה, אז זה לא רק עניין לעולם, אלא הכהנים בעצם קורטים את הענף שהם יושבים עליו, זה, כל הקורבנות כבר לא יבואו אחד, אז צריך זירוז, זה מקום שיש חסרון כיס. טוב, אז זה בורט יפה ונחמד, ננסה קצת לחבר אותו גם... משמעות פשוטה של הדברים, ובזה אנחנו כרגע מתעדכים פרשת השבוע, וחוזרים לנושא מלחמת עמלק. ואני רוצה לצורך הדבר הזה לכל מי שלא עלה מפתיר בשבת זכור, אז עכשיו יוציא אותו ידי חובה, ונקרא שוב את המלחמה הזאת של שאול בעמלק. ובואו נראה מה כתוב שם, עכשיו אתם כבר ממש בעניינים, שמואל א' פרק ט"ו. אז גם מי שאין לפניו, לא חשוב, באמת סך כל הדברים ידועים. ויאמר שמואל אל שאול, אותי שלח השם למשוחך למלך על עמו על ישראל, ואתה שמע לכל דברי השם. כה אמר השם צבקות, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל, אשר שם לו בדרך בעלותו ממצרים. אתה לך והכיתה את עמלק, וחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו, והמתה מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועד שה, מגמל ועד חמור. וישמע שאול את העם ויפקדם בתלאים, 200,000 רגלי ועשרת אלפים את איש יהודה. ויבוא שאול הודיר עמלק וירב בנחל. ויאמר שאול לקני, לכו סורו ורדו מתוך העמלקי, פן אוסיפך עמו. ואתה עשית חסד מכל בני ישראל בעלותה המצרים, ויעשור קני מתוך עמלק. אני יוצא רגע. שאלה מרתקת היא כמובן שאלה מוסרית. יש פה בהחלט חריגה, ויש פה איזה חרון אף מאוד מאוד גדול בעמלק, שבאמת מאוד, מאוד בולט בחריפותו. תראו כאן, כל אשר לו, לא תחמול עליו, מאיש ועד אישה, שור עד גמל, משור הצל, גמל עד חמור, ממש, זו מלחמה טוטלית, שהיא בהחלט נדירה בחומרתה. והיא צריכה הסבר, אבל כפל כפליים היא צריכה הסבר, בהקשר שכזה הופיע. זה דבר שנשמע מוזר ביותר.
כל אמר של זרות, פקדתי את אשר עשה המלך לישראל, ששם לו, מתי? בדרך בעלתו במצרים. אז הוא אומר, או, יש לי חשבון שלא סגור עם המלכים, איך שכחתי? נו, מתי זה היה? כשעלו במצרים, לפני 400 שנה. זה יכול להיות. מישהו מאיתנו יודע מה עשה סבא של סבא שלו בדיוק. ומי שכן, אז טוב, אשרה, אבל 200 שנה אחורה? 400 שנה אחורה. יבוא לנו מישהו להגיד, תשמע, אבא של סבא שלך היה לו איזה חוב בבנק. אז אתה, תשמע, פקדנו את השר זה, ועכשיו אתה יותר שלם. אז זה לא, ומה שייך בכלל? אז עכשיו הדבר כזה, דורות על גבי דורות עברו מאז. כמה שיהיה חמור החטא של המלך, אבל פתאום עכשיו להתנפל עליהם אחרי... בלי לעובד. יש לך זכור שמסביר לך כל שלום. מה? יש לך אפשר זכור. אתה נזכור כל הזמן. אני בכל שקפה כזאת נזכור. אני שואל אם זה הגיוני. שאחרי 400 שנה, פתאום שאנחנו מאנישים אותו על מה שעשו... אין מוסר בתורה. אז תראו, אני תמיד אומר, שבדבר הזה עדיף להישאר בקושייה טובה. זאת אומרת, ההנחה היא שהתורה, הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו, זה הדבר הנכון והמוסרי. רק אנחנו לא צריכים עכשיו אוטומטית להגיד, אז זהו. אז כנראה שככה וזהו. לא. אנחנו מאמינים באמונה שלמה. אנחנו אנשים מאמינים שאם הקדוש ברוך הוא ציווה, הוא יודע מה הוא ציווה. זה לא פותר אותנו לנסות להבין. אם אני לא אבין, נקיים בכל מקרה. זה היסוד שנעשה ונשמע. אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו עוד שנייה אחת, הוא תקע לנו משהו גם בין האוזניים. לרובנו מעט, למיעוטנו קצת יותר, ובזה רוצה להשתמש. הקדוש ברוך הוא לא אומר אותנו עם אנטנות, תלכו ככה ורק תקיימו. אנחנו רוצים, והלכת בדרכיו, מהו רחור הפתה, מהו חלון, צריך להבין, צריך ללמוד את הדבר הזה, כן? באמת, להעלים את השאלה, אפילו מצרים מדומי זה דור שלישי, דור רביעי. נכון, נכון. זאת אומרת, יש כבר סליחה בעולם. בחילה בעולם, חיל ומואבי. כן, בכל אופן, אז יש פה בכל אופן, צריך להבין. ומן הסתם יש, והאמת, שחזרנו תרדו מן השאלה הזאת, וחזר לנו תשובה שנראית כאילו תשובה מקומית, אבל היא תשובה שעוטפת את כל הפרשות שקשורות בעניין הזה של הגמול בתנ"ך בכלל. וחזר, אני אגיד, בלי שאני עכשיו אסביר ואפרט, כי לא זה בדיוק הנושא שלנו להיום. אני רק אומר, אבל בכל מקרה, רק תשימו לב. שכנראה השאלה היא לא חד סיטרית, אלא היא דו כיוונית. כי מיד לאחר מכן, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא להגיד לשאול? יש גם דבר נוסף, ומה הוא אומר לו? לך תגיד לקני, צור ורדו מתוך המלכי. למה? ואתה עשית חסד עם רואה לזה מתי? לצאת המצרים. אז גם הטובה, אתה חושב שהקנים האלה זוכרים? שסבא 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 שלהם יתרוע, עשה מאיפה הם יודעים? אז יש פה משהו מעניין, ולא רק זה, אלא... כלומר, אני מציג את הדבר הזה, לא שאנחנו זקוקים לזה, אבל להבין שאין פה פתאום איזה מין מידת דין לתולת רסן והיגיון, להפך, ממש לא זו העניין, ויותר מזה, ננסה להבין את הדבר הזה. איפה יושבים הקנים הללו עכשיו? בלי להיכנס עכשיו לסיפור ארוך. איפה הם יושבים? בנגב. לא, איפה יושבים עכשיו בסיפור? לא כתוב בנגב, מה כתוב פה? איפה יושבים עכשיו? בתוך המלך. ויסר קני מתוך המלך. הם יושבים בתוך המלך. לא יודע בדיוק מה, זה לא נשמע... נשמע קצת חשוד, נכון? זאת אומרת, הם יושבים בתוך המלך, הרושם הוא שהם בהחלט... לא, הם מעורבים איתם, ולכן צריך להזהיר אותם, כי אם לא, אתם תחטפו איתם ביחד. אתם מבינים שבדבר הזה אין שום ספק שאם לשאול היה איזשהו רצון להגיע למימד של הפתעה, את זה הוא לגמרי, לגמרי לבטל עכשיו. אז אנחנו משלמים פה מחיר כבד על הצד הזה שיש פה מוסר. בלי שאני בכלל יודע עכשיו בדיוק מה, איך זה מתגלגל, אז אני רק אומר שמי שחושב שרוצה לפתור את עצמו וזה להגיד, כן, ככה זה, זה לא, אין ככה זה, צריך לראות ברצינות. לא, זה לא פותר מלהבין. חז"ל שואלים על סתירה. סתירה ידועה בנושא הגמול. האם אבות בנים משלמים על חטאי אבותם? אז מצד אחד כתוב אבות
פלוגוסר, בשני בנים תיקנה. מצד שני כתוב, לא יומתו אבות על בנים, בנים אותו על עבודם, כי איש וחטאו יומתו. אמרו, ברכות שואל את השאלה הזו. עוד מקומות. לא, לא עוד לא של מקום. במשיכים עבודם. בשעה, והתשובה של חז"ל היא הפשט בתנ"ך כולו. בשעה שאוחזים מעשי אבותיהם בידיהם, אז נפקד עליהם כל הסיפור. וזה פוקד אבון אבות על בנים באוחזים. וזה הביטוי של פוקד. כשיש פקידה, אז אנחנו, חז"ל קראו את זה בעינם ככה צופייה, שהכוונה היא למלך, כשאני קורא כאן, קורא אמר שזאת, פקדתי את אשר עשה המלך, אני מבין שכאן, בלי שאני יודע עכשיו בכלל מה הסיפור, אני מבין שהנבואה אומרת לנו, תדעו לכם, יש פה אוחזים מעשי אבותיהם בידיהם. לא מדובר פה בכל מיני המלכים תמימים, שאיכשהו פתאום בגלל מגילת יוחסין שלא היו מודעים אליה, 400 שנה רברס, החליטו עכשיו להתנפל עליהם. לא, לא מדובר פה בחסידי אומות העולם, ממש לא, אבל אני אומר את זה רק בסוגריים, זה לא כך הוגן שאני עושה את זה, אבל זה לא דבר היחידי, זה לא הוגן שאני עושה בשורים ותקבע, זה לא נורא, זה לא זה בדיוק הנושא. הנושא שאני רוצה, אמרתי, להתמקד למשהו קצת שונה, שקשור למה שהתחלנו פרשת השבוע. אני ממשיך עד, אחרי הסוגריים שפתחנו, סגר. ויך שאול את המלאק, מחבילה בו אחר שור אשר על פני מצרים, והתפוס את הגג מלך המלאק, חי, ואת כל העם מחירים לפי חרב. ויחמול שאול והעם על הגג, ועל מיטב הצאן והבקר, והמשנים ועל הכרים, ועל כל הטוב, ולא אבו החרימה, וכל המלאכה נמלזה ונמס, אותה החרימה. ויגר השאל שמואל אמרו, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך אישה מאחריי, ואת דבריי לא הקים. ואיחר לשמואל ויזק אל השם כל הלילה. וישכם שמואל יקד שאול בבוקר ויגד לשמואל, ויגד לשמואל אמרו, בא שאול הקרמלה והנה מציב לו יד. ויסוף ויעבור בירד הגלגל. ויבוא שמואל אל שאול ויאמר לו שאול, ברוך אתה להשם, הקימותי את דבר השם. ויאמר שמואל, הוא מקול הצון הזה באוזניי, ויש רבים שקוראים את זה, הוא מקול הצון הזה באוזניי, וכל הבקר שאנחנו שומע. ויאמר שאול מהמלכי אביום, אשר חמה לעם על מידע בצון, והבקר למען זבוח להשם אלוקיך, ואתה יותר חירם. ויאמר שמואל אל שאול, הרף, והגיע לך את אשר דיבר השם אליי הלילה, ויאמר לא דבר. ויאמר שמואל, הלא אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה, וימשכך השם למלך על ישראל, וישלחך השם בדרך, ויאמר לך והחרמת את החטאים, את עמלק, ונחמת בו עד כלותם אותם, ולמה לא שמעת בקול השם ותעת אל השלל ותעת שרה בעיני השם? ויאמר שאול לשמואל, אשר שמעתי בקול השם, ואלך בדרך אשר שלחני השם, ואביא את הגג מלך עמלק, ואת עמלק החרמתי, וכך העם מהשלל צאן ובקר ראשית אחר, מזבוח להשם אלוקיך בגלגל. ויאמר שמואל, החפץ להשם בעולות וזבחים, כי שמוע בקול השם, הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אלים, כי חטאת קסם מרי, ואבן מטרפים מפצר, יען, מה עשה דבר השם והמסך ממלך? ויאמר שאול אל שמואל, חטאתי, כי עברתי את פי השם ואת דבריך, כי הראתי את העם והישבה בקולה, ואתה שנה את חטאתי, ושוב עמי משתחווה להשם. ויאמר שמואל שאול, לא אשוב עמך, כי מה עשה דבר השם והמסך השם להיות מלך על ישראל. ואז קריאת המעיל וכל ה... טוב. אני רוצה להתחיל דווקא בנקודה שאמרנו שהיא קשורה קצת בפרשת השבוע. יש הרבה שאוהבים לדבר על מוסר הנביאים בניגוד למה שהיה בתורה. ואנשים שלא בדיוק בהכרח משלומי אמוני ישראל בעניין הזה, אוהבים עוד להגיד את הדבר הזה. התורה, זה היה משהו קשוח, פראי, ברברי, פרימיטיבי, כל הביטויים, כל הסופרלטיבים ככה לעניין הזה. אבל מאוחר יותר הגיע עידון. היה עידון. אז יש אומרים את זה על חז"ל. כן, הדוגמה הקלאסית לעניין שאוהבים מאוד להביא, התורה אמרה עין תחת עין. ובאו חז"ל ואמרו, כמה אפשר לתת פרנסה לאופטומטריסטים? אז זה לא בהכרח. אז הכוונה, הממון, שכולנו קורצים בהסכמה ובשקט, כולנו מבינים שהאמת היא שמה שכתוב בתורה זה עין תחת עין, ואנחנו מבינים עברית, וממון זה סיפור יהודי עתיק. אז מאוד אוהבים להגיד את הדבר הזה. אבל מה שיותר אוהבים, יותר מקובל, כשמדברים על מוסר הנביאים, לא על חז"ל, זה נושא הקורבנות.
הנושא הקורבנות זה נושא מאוד מאוד טעון. והתורה מלאה בסיפור של הקורבנות, פתחנו עכשיו, חומש ויקרא, אנחנו נמצאים בסיפור של הקורבנות. וכנגד זה, כידוע, הנביאים הם מלאים בהתייחסות שלילית אל הקורבנות. הנביאים יוצאים ממש נגד הקורבנות, על כל צעד ושעד, וזו אחת הדוגמאות, הנה כאן שמואל אומר, חפץ השם בעולות. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעולות, לא זבחים, לא רוצה קורבנות. ובדרך כלל נהוג לומר שזה, כפי שאומר, מוסר הנביאים. כי באמת זה מראה, ולמשל, מצטטים את ישעיהו פרק א', חזון ישעיהו, כולם מכירים, מה שהשבת הפטרה של שבת זכור, של שבת... שבת חזון, סליחה. ושם כל ההתייחסות נגד הקורבנות. לא סבתי או לא, אני ביקש עוד מידכם רמוס חצריי, כי תבואו לראות פניי, אני ביקש עוד מידכם, כל ידיכם דרים עליה, אבל נגד הקורבנות בצורה מאוד מאוד חריפה. אז למשל, ישעיהו פרק א', יש עוד הרבה מאוד דוגמאות בנביא. למשל, בנבואה שפותחת את ישעיהו. ישעיהו בתחילת ספרו מדבר על זה. אגב, גם בהפטרה שקוראים בשבת, כן, בשבת חזון, גם שם מדובר על זה. ובכלל הנביא ישעיהו הרבה לדבר על זה בפרק א'. בקיצור, מקשקשים, כי זהו, זה מה שיודעים למצוא. אבל זה נורא נחמד להגיד, חזון הנביאים, איפה? אין לחזון הנביאים. זה כמובן הבל. מוסר הנביא. כן, מוסר הנביא, זה כמובן הבל. אבל כן, יש פסוקים. הפסוקים שהיו וגם בו, אך צריך להבין אותם. שהנביאים יבואו והתנגדו למה שהתורה מדברת, חז וחלילה. אבל הנה כאן תהיה לנו נקודה טובה להתבונן ולראות ונחבר את זה למה שפתחנו בפרשת צו. אבל בואו נעזוב לרגע את סיפור הקורבנות ונראה את הסיפור הזה של עצמו. הסיפור הזה של עצמו הוא סיפור קשה מאוד מאוד. קשה מאוד מאוד מבחינת מה שעובר כאן על שאול המלך. וכמעט הייתי אומר, קשה לקרוא את זה. אני אתחיל בהתחלה ממש, בסיפור, הקדוש ברוך הוא הודיע לשמואל, שמה? ששאול לא מילא את משימתו. מה הוא עשה? מה הוא מודיע לשמואל? לשמואל אין מושג מה שאול לא עשה בסדר. הוא לא, כל מה שאומר לו הקדוש ברוך הוא, ניחמתי כי מלכתי את שאול למלך, כי שב מהחיים ודברה לא הקים. מה הוא לא עשה? מה לא היה בסדר? ושמואל חרד, והוא זועק על השם כל הלילה ולא מקבל מענה. אבל שמואל היה צריך לדעת, כי הרי הוא סיפר לשאול. לא, הוא אמר לו מה לעשות. הוא שלח אותו לעשות. לא, הוא לא יודע מה הוא לא עשה. למלחמה. האם הוא לא נלחם בכלל, האם הוא הפסיד במלחמה, מה הוא יודע? הוא לא יודע, הוא אומר לו, לא הקים את דבריי. את דבריי לא הקים. זה מה שהוא אומר. אבל שמואל, הכל היה את הסיפור של השיבת יום התופל, יש כבר איזה אמירה... יכול להיות, יכול להיות. אני לא נכנס, אני לא בטוח שאנחנו מפרשים את סדר האירועים באותה צורה. אז נעזוב את זה עכשיו, נעזוב. זו הערה מאוד חשובה, אני כרגע מנטרל אותה. אני אומר, פה הנה הקדוש הוא אומר לו, ואנחנו נראה ששמואל לא יודע. ושמואל הולך בבוקר, ואשר שמואל לקראת שאול בבוקר, ויבוא לשמואל אמור, בא שאול הקרמלה וכולי, ויבוא ילד הגלגל, ויבוא שמואל שאול, ויאמר לו שאול, ברוך אתה להשם, הקימותי את דבר השם. את זה שמואל יודע בבירור שזה לא נכון. אין לו מושג מה הוא עשה, אבל דבר אחד אני יודע, הקדוש ברוך הוא אמר, ואת דבריי לא הקים, אומר שאול, בוקר טוב, שמואל, מה שלומך, הקימותי את דבר השם. מכל מה שיודע, הדבר הכי זה בבירור יודע. אז שאול, שקר ראשון. לא נעים. קשה להגיד משפט של כזה. עוד נראה שזה השקר הקטן. על פניו. למה שקר? מה? פרספקטיבה. לא יודע, אני לא יודע בטעם. זה לא האמת. הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל. הוא לא הקים, שאול אומר, הקמתי. זה צריך לנסה להסביר. עכשיו שמואל מתחיל לרחרח. והוא מתחיל לשמוע מה? קולות של מה? צול ובקר. והוא מתחיל כמו בלש. ובסתר ליבו הוא שמח אפילו. אולי אפילו אבן נגולה מעל ליבו. כשהוא שומע את הצון והבקר, אז מה הוא חושב? לפחות אתה אדם. נו, לקחו שלל. זה דבר, נו, זה לא בסדר.
אבל בסדר, אפשר לתקן את הדבר הזה, אפשר, נרוכים את הבדן, נרוכים, כן, בסדר, הוא כבר חשבתי שהיה פה משהו הרבה יותר גדול, כאילו שמואל חושב לעצמו. ולכן הוא אומר לשאול, הוא אומר כל הצון הזה באוזניי, וכל הבקר שלנו הכי שומע, והם לשאול מהמלכי אביום, של חמל העם וכו'. ביום השמואל שאול, ערב אגיד אחד אשר דיבר השם אליי הלילה, ביום לא דבר. עכשיו היינו מצווים לשמוע איזה דברים, שודר אותו ברותחין, וממש לא. מה הוא אמר לו עכשיו? מה שאמר לי בלילה? בלי להסתכל עכשיו. מה הוא אמר לו? מה שאמר לי בלילה עליך, שמה? מיכם דיבה, יאר כמאסת את דבר השם, והיא מסכה ממך. ממש לא. זה ממש לא מה שהוא אומר לו. ביום השמואל, אלוהים קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה, וימשכך השם למלך על ישראל, וישלחך השם בדרך, ויאמר לך מלחמת הדרך, וכו'. למה לא שמעת בקול השם, ותעת אל השלל, ותעת שרה בעיני השם? הוא אומר לו, אם קטון אתה בעיניך, כאילו, בעיה של מה? של מנהיגות, מה, נו, מה, שמעת בקול העם, נו, שמה שלחו, נתנו לך סמכויות, וזה, בלי בגץ, בלי בצלם, שזה נתנו לך, כל עד, אתה... אתה צריך לפעול, אתה צריך להיות מלך. יש פה גערה, אבל גערה שבאה ממקום של ששמואל הלך אומר, שמואל אוהב את שאול, אנחנו יודעים, הוא משך אותו, כשהוא משך אותו, הוא נשק אותו, אבל כל הדברים שכולנו יודעים. על איזה רקע זה מגיע? כי שאול אומר לו, תשמע, זה העם, העם חמל על הצון וזה, מה אני אעשה? אז אומר לו שמואל, מה זה מה אתה עושה? נו, באמת, שאול, נו. נו, באמת, אתה מלך, אתה זה, זה בכלל עוד לא קשור, זה לא חמל, יש השם מעש אותך, אין ביטויים כאלה, בכלל לא. יותר מזה, אנחנו יכולים אפילו להתחבר לזה ברמה המסוימת, אולי לא בדיוק להסכים, אבל אנחנו מכירים את דמותו של שאול, שאול עם הענווה שלו, כשהוא נמשך למלך, הוא לא רצה, והוא נכבה אל הכלים, וגם אחרי זה שביזו אותו אנשי בליעל, הוא לא הגיב, הוא לא זה, הוא... באמת, שאול צדיק כזה גדול, והוא צנוע, לא רוצה, גם אחרי שמשכו אותו, הוא ממשיך ללכת עם ה... הוא נמצא אחרי הבקר שם, בכלל לא הלך לשבת באיזה לשכב, הוא באיזשהו מקום. אז אולי זה לא בסדר. היית צריך להיות, אבל זה עדיין, זה במידת הרחמים, זה לא... שאלו לא הצרות של כל המנהיגים שלנו, שזאת תהיה הבעיה, נהיה במצב טוב, אני חושב. ולכן גם שמואל בא... הבעיה הגדולה היא, שלכאורה, וזה ממש קשה להגיד, אבל שאול עבד על שמואל. הוא לכאורה אומר לו, לא אומר לו את האמת. ישמעו? מה הוא אומר לו? הוא אומר לו שני דברים. שואל אותו, אז מה כל הצון והבקר? והם שאול, מהמלכי הביאו, אשר חמל העם על מיטב הצון והבקר. אבל כתוב איך הוא שאול. רגע, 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 רגע. ומה כתוב איך הוא שאול? אז זה לא נכון מה שהוא אומר. כמו שאתה מאיר נכון? זה לכאורה שקר. פסוק מפורש ואחמול. שאול והעם. אז מה אתה אומר לך מה לעם? איפה אתה? לא בעסק? שאול אומר, זה לא אני, זה העם. והוא מנצל את זה שלשמואל אין מצלמה, שתראה לו מה היה שם. אז זה נורא. זה כבר, זה הרבה יותר חרוב, חריף כבר. הקימות ידבר השם, אתם יודעים מה, הקימות ידבר השם, אני יכול לסנגר על שאול. הוא התכוון להגיד שבגדול בגדול מה? נלחמתי בעמלק והיקטתי אותה. וזה באמת היה נכון? אז הקימות ידבר השם, זה היה דבר. 8-9, לא 10. זה לא דבר, זה אפשר, אז אני יכול לסנגר. אבל פה הוא שואל אותו, מה זה הצובה? זה העם? זה לא אני, זה העם. אבל כתוב במפורש, אנחנו עוד שאול והעם. זה כבר הרבה יותר קשה, אבל זה עוד קטן, לעומת המשפט הבא. מה? אשר חמל העם הייתה עצמם בבקר, למען זבוח להשם אלוקיך. מה? זה כבר ממש נראה נורא. זה כמו ילד שתופסים אותו, הוא מתחיל להסתבך בתירוצים, ולא רוצה, קשה להגיד בשקרים, אבל למען זבוח להשם אלוקיך, זה יכול להיות דבר כזה? זה, בגלל זה הם לקח את זה, כל אחד לקח את זה בשביל להקריב קורבן, כמובן. מה השאלה? אף אחד לא יתקבל למשהו אחר. זה... אנחנו חיים באותו סיפור. איך אפשר? זה נורא. למה לא? זה מה שכתוב, זה ביחמול, והמלאכה נמבזה ונמס, אותה אחרים הוא... מי דיבר על קורבנות כאן בכלל? מישהו חשב להקים איזה קורבן?
פתאום. כל אחד לקח איזה שפסה לביתה, חטף שוק, זה מה שעניין אותם עכשיו. עניין אותם פה עכשיו קרובות, למה זה לא כתוב? ושמואל כלכאורה קונה את הלוקש הזה. וכל מה שהוא אומר לו, תשמע. זה עם, אבל זה לא מה שאתה צובד, אבל אתה צריך לראות מנהיגות. אז סך הכל, הם פספסו קצת, הדברים נעשו בגדול לשם שמיים, אבל לא בדיוק בדרך הראויה, לא, על זה לא מדיחים עדיין. יכול להיות ששאול עצמו לקח בשביל להפיל קורבן, הוא אומר העם בכדי להכיר את הכוונה שלו על העם. יכול להיות. זה לא נראה לך מאולץ אבל קצת? הרי הוא אומר לא ככה, הוא אומר, אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר למען צבאות לאשר אלוקיך. כאילו, הוא לא בעסק בכלל. זה מאולץ, בשביל להציל את העם, בשביל להגן על העם. כאילו, אתה אומר, שאול מלמד סנגוריה על העם עכשיו. עוד נראה, יכול להיות. אבל סנגוריה אמיתית או לא? אז זה לא, זה קצת קשה, כן? מה, הוא עורך דין? עורך דין מלמד סנגוריה, שזה לא בדיוק האמת, לפעמים. כן? ובכל אופן, גם מה הוא חשב? שהוא יכול לעבוד על שמואל הנביא? אז יש פה לא יעוטט לו משהו, כאילו שמואל, זה לא מה שככה, חכה, שי לב, עצור שנייה, והשמואל יגיד, רגע, יש לי שיחה נכנסת. אמרו לי שזה לא נכון עכשיו. שאול לא יודע מי זה שמואל, זה נשמע, עד כדי כך הוא נלחץ והוא עבר בשביל, זה נשמע מאוד רחוק. טוב, ואז מה קורה? פתאום הכל משתנה. ואומר שאול לשמואל, אשר שמעתי בקול השם, הוא ממשיך להתעקש. וילך בדרך אשר שלחני השם, ואביא את המלך עמלק, ואת עמלק החרמתי, ויקח העם, הוא ממשיך. מהשלל וצאן ובקר, שיתחרר, נסבור לשם אלוקיך בגלגל, ואז שמואל מתנפל עליו. ושמואל, החפץ השם בעולות, מה עשה את דבר השם? עזרה השם ממנו. מה קרה? בדיוק. שאול חשף פה דבר ששמואל לא ידע אותו. הוא חשף אותו כמעט בסך הדעת. שמואל לא יודע שום דבר על הסיפור של הגג. ומה שהוא ישמע עד עכשיו, זה הצאן והבקר. עכשיו, ושאול לא אמר לו כלום על הגג. הפעם השנייה, שאול מספר לו איך זה היה, ונלחמנו ולקחתי את הגג, והם לקחו זה. שמואל שומע את הדבר הזה, נבין, אוי ואבוי, איפה הצאן והבקר, מנהיגות, זה לא שם. הלוואי שזה היה שם. הבעיה היא הרבה יותר קשה והרבה יותר עמוקה, ועל זה אומר לו, באים מסחה, השם, ננסה להסביר מה, מה השתנה כאן. נתחיל עם העניין הזה, שבאמת דבר שמאוד מטריד. אני אומר ש... חלילה, אי אפשר, אני לא יכול לקבל שאפשר לקלוט פה ששאול משקר ככה במצח הנכון. אי אפשר לקבל את זה. גם שזה שאול, אבל גם חוסר ההיגיון שבזה. ולא רק זה, אלא הרי הנביא מוכיח אותו כאן, בדבר השם. למה לא מוכיח אותו על זה שהוא משקר? הוא לא אומר לו מילה אחת, אז תגיד לו, כן, אז זה שאתה עכשיו לא מתבייש, אתה לקחת, וזה לא העם, וגם, ולמען צבוח להשם אלוקיך, איך אתה אומר דברים, אפשר היה להגיד פה, ואין לזה שום דבר. על כורחנו, ששאול כן אומר את האמת. איך זה יכול להיות? אז בואו ננסה לראות. נתחיל בדבר הפשוט. בדבר הכי הכי פשוט, ששאול חמה, לקח מן הצאן והבקר. גמור עליה. אני אומר לכם שזה לא סביר. אנחנו קצת מכירים את שאול. סתם, זה לא הוכחה כמובן של בקר, אבל זה לא הגיוני. לא יודעים, שאול עכשיו הוא רץ אחרי הצאן ובקר, הוא זקוק לזה. זה כל כך לא מתאים לאופי שאנחנו מכירים את שאול. לא איש הנהנתן, ממש לא. אבל יותר מזה. אני אראה לכם איך זה כתוב. אתם יודעים, דיברנו על זה בכמה הזדמנויות. יש פסוקים בתנ"ך שכתובים בצורה מיוחדת. זה כתוב, אחת דוגמה, אחי, הקלאס שאוהב להביא לדבר הזה, מה שאומרים במזמור של ההלל. מי כאשר אלוקינו מגביל לשבת, המשפילי לראות בשמיים. זה שאומרים, הוא משפיל לראות בשמיים. איך הוא משפיל לראות בשמיים? בשמיים הוא לא משפיל לראות. השמיים הוא... זה למעלה, איך זה משפיע? אז בפרשים אומרים שאצל הקדוש ברוך הוא
אצלו אפילו השמיים זה ירידה, גבוה מעל גבוה שומר, זה אפילו, זה ודאי נכון, אבל בפשט של הפסוק צריך לקרוא את זה אחרת. יש פסוקים, צריך לקרוא אותם בהתאמה. וצריך לקרוא את זה ככה, מי כאשר אלוקנו המקביעי לשבת, המשפילי לראות. בשמיים, שזה הולך למה? המקביעי לשבת בשמיים, ובארץ, המשפילי לראות, בארץ. קוראים את הפסוק בהתאמה. יש לנו בכמה וכמה מקומות כאלה בתנך, וזה פותר ים של קשיים, ותמיד, וזה מעניין מאוד, רק קצת, תמיד צריך להבין, למה זה כתוב בצורה מוזרה שכזאת. מה זה בשביל... אז למשל, בתהילים זה מאוד בולט, כי הפסוק רצה לומר, בין היתר, שגם דוד שבאמת, אצל הקדוש ברוך הוא גם השמיים, זה בחינה שמשפילי לראות. אבל בפשט של הפסוקים, גם את הפסוק הזה צריך לקרוא כך. עכשיו נקרא שוב את פסוק ט', עכשיו נראה איך קוראים אותו בהתאמה. ויחמול שאול והעם על הגג ועל מיטב הצאן והבקר. כמו שבוודאי אי אפשר להגיד שהעם חמל על הגג, כי זה לא היה תפקידו וזה גם לא כתוב. אני מבין שצריך לקרוא את זה, לחמול שאול והעם על הגג ועל מיטב הצאן והבקר. על הגג שאול ועל מיטב הצאן והבקר. בדיוק. וזה גם הגיוני, וזה גם מה שכתוב אחר כך, כי באמת, העם לא חמל על הגג, זה בכלל לא תפקידו. ולכן שאול אומר, כשהוא שואל אותו שמואל, מה זה הבקר והצאן? אז מה הוא אומר לו? זה העם. וזה נכון, וזה מתקבל, וזה מתקבל, והטענה היחידה שיש לשמואל על הדבר הזה, שמה? יש לך אחריות. מה זה? מה אתה נותן לעם לקחת? אתה יודע שזה אסור, הראש... אז תדע לך שהאחריות היא עליך עד כדי כך. שאיך אנחנו נגדיר את זה, אומר שמואל בסוף, אז הרי אם קטול אתה מנה, למה הרי? ותעת אל השלל, אני מאשים אותך. גם בסבור של השלל, אל תברח לי ותגיד לי זה העם. אתה אחראי, אתה זה, זה. אבל גם שמואל מבין ששאול לא לקח פשוט מהצון והבקר, ממש לא. אבל יש לו אחריות. אז זה קצת משפר את ההרגשה. הקושי היותר גדול הוא כמובן מה זה למען זבוח להשם אלוקיך. אז אני עוצר אותו רגע. וניגע עכשיו בסיפור הזה של הגג. וזה קשור לסיפור יותר ארוך שצריך יותר להעריך בו, והוא מה בדיוק היה הסיפור של העמלקים. על מה קורה האף הגדול הזה ומה שאמרתי, שאני לא הולך להסביר ולהוכיח את הדבר הזה. אני רק אומר שגם פה כתוב בפרשה, איך נאמר, וישבה השם בדרך ויאמר לך ואחרמת את החטאים, את עמלק. העמלקים זה היה עם חוטא. העם החוטא בכל תקופת התנך. העם הבזוי ביותר, ואני לגמרי באמת, באמת זה לא מסביר את זה בכלל. אנחנו רק רואים נבחן תוצאה. תראו מה הקדוש ברוך הוא מצווה לעשות לעם הזה. ובראש הפירמידה, המנוול שבמנוולים, היה הגג. היה הגג. ראש הנחש. ובעצם זה הדבר אולי הכי חמור שעושה פה שאול. ושאול המפרשים נחלקו. למה הוא באמת השאיר את הגג? כל מיני סברות, יכול להיות שכולם, כל הסברות הן אפשריות נכונות. יכול להיות ששאול החליט לעשות איזה ג'סטה כזאת, ככה של מלך. אולי אפילו הוא רצה לקחת אותו אליו כמין חצי בן ערובה כזה, ובזה הוא יבטיח שמה? שעכשיו המלכים האחרים שהתנהגו יפה, יכול להיות שהוא רצה להגיע איתם לאיזשהו הסכם, אני לא יודע מה, אולי הגג תמורת שלום, על שטחים תמורת שלום, עוד אף אחד לא חשב אז, יכול להיות שלא, לא יודע מה, כל מיני זה, אולי רצה להחזיר אותו בתשורה, בסך, לא יודע. המשותף לכל הדברים הללו שזה לא מעניין אף אחד. זה שהמלחמה מול המלך היא מלחמה, שבה שאול אמור לחלוטין, לחלוטין, לבטל את רצונו האישי לדבר הנביא, לדבר השם. מלחמת עמלק, מלחמה להשם בעמלק. לכן כאן הוא מודגש, שמע לכל דברי השם, שמע לפקדתי, זה הכל, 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 שפורה, אוי ואבוי עם המלחמה הזאת, אתה מכניס שיקולים אישיים שלך. ולכן הנבואה בכלל לא מספרת לנו, למה הוא לקח, כאילו רוצים לומר לנו, לא מעניין. הסיבות הכי טובות שבעולם, אין. המלחמה היא מלחמה להשם בעמלק. כי יד על כס היא המלחמה להשם בעמלק. שמואל קולט את הבעיה בלי שהוא יודע אותה, עוד לפני ששאול אומר לו הקימות ידבר השם. אתם יודעים מתי הוא כבר קולט את זה? הוא הולך לחפש אותו ומה אומרים לו? הנה הוא הולך הקרמלה, הנה מציב לו יד. אוי ואבוי. אתה מציב לעצמך יד
במלחמת עמלק, היד היא לא שלך. היד היא ידו של הקדוש ברוך הוא שנרד בעמלק. אוי ואבוי. כבר, פה מתחילה הבעיה כבר. איפה הנבא שלו שהייתה לו? של שאול, כן. שאלה גדולה. אתה שואל שאלה גדולה, אתה צריך להרחיב על זה, אבל אתה צודק, הערה, חשובה. וכששאול בעצם, אנחנו יכולים להבין מה קרה כאן. איך פתאום העם עת על השלל? כי הייתה פה מלחמה גדולה, אתם יודעים, בדרך כלל מבינים שמה היה החטא ששאול, שלקחו את הפרצול הבקר ואת הגג. מה עם שאר המלאקים? הרגו את כולם. זה בדרך כלל משהו מפרשים. וזה ודאי, ודאי, ודאי לא נכון. למרות שלכאורה זה כתוב, לא אסביר לכם למה זה לא נכון, איך זה מסתכל בפסוק אצלנו, רק נוכיח את זה בראייה נסיבתית. לא יעברו הרבה שנים. תהיה מלחמה בצקלב, כאשר מה? דוד והגדוד שלו עולים צפונה להילחם יחד עם אחיש ולדגת, בינתיים המלאקים פשטו את צקלג ולוקחים שם, שורפים את העיר, לוקחים את כולם בשבי. ודוד אחר כך חוזר ויוצא ורודף אחריהם ומכה בהם מן הנשף עד למחרתיו, כלומר 24 שעות ברצף הוא מכה בהמלאקים, לא נמלט מהם איש, כי אם 400 נערים רוכבים על גמלים. 400 רוכבי גמלים זה השאריות. אתם מבינים כמה הוא עיקה שם? אלפי או עשרות אלפי המלאקים. מאיפה הם הגיעו? מאיפה הם הגיעו? מתי הספיקו? אם הרגו את כולם, רק אגב נשאר. אז כולם מצטטים את המדרש של חז"ל מביאים. המדרש אומרים שבאותו הלילה אגב בא לאיזושהי שפחה. אז חז"ל לא באו לעלות על השאלה. חז"ל באו לעלות על משהו אחר לגמרי במדרש הזה. וזה עומק הפשט, לא אסביר איך הגיע אחרי דורות המן בנמדתה האגגי. מאיפה פתאום יש זה? וזכם מסבירים בסיבור. לא בוא להסביר את כל הזה. נגיד שאותה שפחה, כמה הספיקה להשריץ בלילה הזה? כאילו, מה? ואתה לא טוב פה, עשרות אלפי אבל לא יכול להיות. גם לכמה הם היו? אם שאול מלך, נגיד, שנתיים, נגיד, ביום הראשון, ביום האחרון, אז אתם מבינים שהילדים, הנערים האלה על הגמלים הם טיטולים עדיין? זה לא, זה באמת הספק, אני לא מסביר בכלל, אין, שאול, זה לא נכון מה שחושבים, ששאול הרג את כולם חוץ מאשר את דוגה. לא רק במקומות אחרים. לא רק, אני אגיד יותר מזה. לא במקומות אחרים, אלא כולם נאספו כאן למלחמה, ומה שקרה, שברגע ששאול לקח לו את הגג, העם מסתכל והבין שמה, כנראה ש... נגמר את זה. עכשיו, זה לקח לו את זה. אז אם הוא לוקח לו את השבוי שלו, אני לוקח לי את השפסל הזה, וזה לוקח לו את הדלת, ואתם מבינים שגמרנו. וכבר, ואלפי, עשרות אלפי המלאקים ברחו. אז באמת שאול יקע בהם, וניצח במלחמה, וכמעט ולא עשה כלום. אם אתה לא גומר את זה עד הסוף, לא עוזר, וכמה מלחמות שכאן היו בתנך, ושאול חווה את זה כבר. וזה הנזק הנורא, ולכן מה עושים הפסוקים? הם כורכים את זה ביחד. בוודאי שהמחשבה של שאול שונה לחלוטין ממחשבת העם. שאול לא הלך על שלט של למלא את אהבתו, אלו כל מיני מחשבות בדיני הנהגה. העם רץ אל השלט. אבל מה עושה הפסוק בנביא? כורך את זה ביחד. ואחמוד, שאול והעם על הגג ועל מיטב הצור, זה הכל ביחד. ושמואל מאשים אותו, אתה אחראי, פתעת אל השלט. לא מעניין אותי החלוקה הזאת. אבל כשהוא שומע שעל הגל, אז הוא מבין שכל הסיפור נכשל. אז זה לא בעיה שכן מנהיגות, לא מנהיגות. אתה התחלת בזה, אתה לקחת. אז הוא אומר לו, אז אם כך, ואם עשך השם. שאול קולט את זה. ואתה יודע מה הוא מנסה לעשות? הוא מנסה לגלגל את הכדור חזרה. אחרי שהוא שומע את הדבר הזה, הוא אומר לו שאול, ושאול, שאול נכון, אל שמואל חטאתי, כי עברתי את פי השם, כי הראתי את העם ואני שומע בקולם. כן, כן, אני באמת לא הייתי בסדר. אני שמעתי בקול העם. הוא אומר לו, שמואל, אנחנו פה לא שם. לצערי אנחנו כבר לא שם, ומשמואל אל שאול, לא אשור עם אך, כי מאסת את דבר השם, אני מסכה השם, זה לא הולך. בואו נגמר הסיפור, הלוואי שהיינו עוד שם. וזה כואב מאוד, אבל מה עם הדבר הנורא הזה שאומר שאול, שהעם לקח למען זבוח להשם אלוקיך? זה לא מתחיל כאן. על כוחנו שגם בזה שאול אומר את האמת, הרי לא מספיקה. אנחנו מכירים את שאול. וכששאול באמת שומע בכל העם, זה חלק מהתפיסה שלו. זה חלק באמת הענבה שלו, וזה נכון. אבל כשהענבה היא לא במקומה, אז הנה למשל, כשאתה ציינת נכון, אז זה מגיד, מתפרץ לא נכון את הגאו, כן לוקח פתאום, אבל זו לא פעם ראשונה. בואו נרחיק לאחור. מלחמה שקרתה הרבה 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 לפני כן, פרק אחד קודם.
תראה לפני כן. מלחמה גדולה מול הפלישתים. אני בקיצור נמרץ מתאר את הרקע. שאול ויונתן בנו, יש בסך הכל 2,000 לוחמים עם שאול, 1,000 עם יונתן. 3,000 איש בסך הכל כל צבא ישראל מול הפלישתים שיש להם פרוץ מהרכב והפרשים, ויש להם גם עם כחול אשר אספת הים לרוב, לא כוחות. והם מחכים ומחכים, ככה הוא מבקש שם לשמואל, שאמר לחכות לו שבעת ימים, מה שהזכרת, לשמואל הוא מאחר, ישראלי, מאחר, לא אומרים, יש לנו הרבה כעס על שמואל שם שמאחר. זה לא פייר שהוא ככה... ובינתיים, העם שעם שמואל, מה קורה? לא נורתה עירייה אחת, אבל מה קורה? העם פה מתפזר, הוא נשאר עם 600 איש. 600 איש, וזה רק פוחת והולך, פוחת והולך, בלי עירייה אחת. הפלישתים יודעים שהם לא צריכים לעשות כלום. עוד רגע יבואו, זה פשוט עם דגל לבן. מה, זה לא מצחיק אפילו. ואז עושה יונתן את המבצע המדהים שלו, מבצע יונתן הראשון, הגדול, אתה יוצא, נרוב, זה סיפור טרסק גדול מאוד. ושאול והעם פתאום רואים מאומה גדולה מחנה הפלישתים, ופתאום היהודים יוצאים מאחורים שלהם, וכל מיני כאלה שהיו עבדים, שבויים אצל הפלישתים, גם הם, לאט לאט פתאום מתחילה, משתנה כל המהלך, והיהודים יוצאים לרדוף אחרי הפלישתים. ואז שאול עושה לכל דבר מאוד מוזר, הוא משביע את העם, הוא העיר אשר יוכל, אשר יוכל לחם עד הארץ. מה אתה עושה? הם יוצאים למלחמה, אתה מרעיב אותם, אתה מוציא אותה למלחמה כשהם לא יכולים לאכול, לשתות, מה ההיגיון? אולי גם תקשור לה מיד מאחורי הגב שיהיה יותר מתח? מה הסיפור? ברור לגמרי מה הסיפור. שאול מבין את זה, אנחנו עומדים עם השעון. זו ההזדמנות עכשיו, עכשיו צריך לרדוף, עכשיו ניצול הצלחה מה שנקרא בצבא. חייבים עכשיו את הסיפור הזה לגמור. וחייבים עכשיו ברגע שהם ירדו, יגיעו חזרה אל פלשת, אל הערים שלהם, כבר לא נתפוס אותם שם, וזה עניין של זמן עד שהם מתארגנים מחדש ולא עשינו כלום, כפי שאכן קרה. ושאול מבין את זה, הוא מצביא, הוא מבין, ולכן הוא לא רוצה לתת להם לאכול, הוא יודע מה יקרה אם יאכלו. תיתן להם קצת לאכול, עד עכשיו רגע אפשר לפתח שולחן, ואולי מישהו מוכן להגיד דבר תורה, וזימון, רגע, לא, זימון במאה, לא צריך בעשר, רגע, יש פה מישהו, יש פה כהן, לא, אתה תזמן, לא, אתה תזמן, לא? לא, אני לא, אני מסורות, אני זה, תדה, עד שזה רגע, מנה האחרונה, אז אני אעשה את זה אחר כך, אולי ברכה מעין שלוש, למישהו יש ברכון, אין ברכון, אף אחד לא אכל קשור, אתם מבינים מה יקרה? איפה, הפלישתי כבר... זה מה ששאול מבין, אי אפשר, אי אפשר, תיתן להם ככה, אתה לא יכול. יונתן לא יודע מהסיפור. אתם זוכרים בכל יותר, יונתן הולך ומה? יש יער הדבש, הוא טועם קצת מהדבש, ואומר לו מישהו, אביך השביע. זה אומר, מה זה מה שאבא שלי עשה? אחר אבית הארץ, רונה, כי טעמתי מעט מן הדבש הזה, ורונה, כי אתה לא רבתה, מכה בפלישתים, הוא אכול, אכל, אבא שלנו לא רבתה, היום מכה בפלישתים. ויונתן, מה פתאום? תן להם קצת לטעום, תן להם מיה אחת, ויהיה להם כוח, מה אם הם בצום? אנרגיה. יש פה אנרגיה, בדיוק, דבר, זה אנרגיה. יש פה ויכוח מאוד גדול בשאול יונתן, מרתק מאוד הוויכוח הזה. כשהתפיסה של שאול מול יונתן, שאול אומר, אני מכיר את העם. אני מכיר את העם. אי אפשר, צריך להתחשב בחולשותיו. יונתן אומר, תרומם את העם, תרומם אותם, תאמין בהם, תן להם רף גבוה, אפשר. ושאול אומר, אני מכיר את העם. אי אפשר, אי אפשר. ואתה יודעים מה היה האיש הכי הכי מבוקש של המלחמה הזאת? הגבאי. כולם רצים, מתי השקיע, מתי השקיע, השקיע, איך שהגיע השקיע, כן? ויקום היום ההוא בפלישתים במחמס איילון, ויעף העם מאוד, ויעף בתנ"ך, זה לא רק עייפות, זה בעיקר צמא. ויעט העם אל השלל, כשהגיע הערב, ויקחו צאן ובקר ובני בקר, וישחטו ארצה, ויאכל העם על אדם. לא משנה מה הפרשנות של ויאכל העם על אדם, כל אחד יכול לדמיין לעצמו איך זה היה נראה. איך זה היה נראה? להיות שור עושה בסיטואציה הזאת, ממש לא היה מומלץ. ויגידו לשאול, למור, הנה העם חוטאים להשם, לאכול על אדם. ויום הם בגדתם, גולו אליי היום אבן גדולה. ויאמר שאול, פוצו בעם, ואמרתם להם, הגישו אליי איש, שורו, ואיש שיהו, ושחטתם בזה ואכלתם, ולא תחטאו להשם לאכול על אדם. ויעשו כל העם, והגישו כל העם איש שורו בידו הלילה, וישחטו שם. שומעים לו, הוא עוצר את החינגה הזאת, ואומר לו, לא ככה, לא אוכלים עכשיו ככה, עבר מן החי, ואני לא יודע מה. עכשיו שוחטים, מסודר,
ויבן שאול מזבח להשם. אותו אחר לבנות מזבח להשם. אתם יודעים מה עשה שאול? זו גדלות. ושאול בונה מזבח, אומר, חבר'ה, לא ככה משתוללים. אנחנו כל מקריבים קורבן להשם, ועד עכשיו אפשר לאכול. מה הקורבן? זה מה שעושה שאול. משתולל וזה, ורץ על השלל. ושאול אומר, בסדר. שאלת כן, לא נורא, אנחנו נעצור רגע, נקריב את זה, נקריב קורבן, נסמן וי, ועכשיו אפשר להמשיך לאכול כמו שצריך. בהשגחת הרבנות. זה בדיוק מה ששאול מתכוון להגיד עכשיו. מה הוא אומר לשמואל? הוא אומר, אתה העם לקח, אמר, וזה, אתה יודע למה זה יגיע בסוף. עכשיו, זה לא סתם איזה סניגוריה, אלא, על רגע, למה אצבור להשב אלוקיך? זה באמת אמיתי, העם, העם כבר יודע מה אני אגיד להם בסוף. בסוף אני אגיד להם, חבר'ה, לא אוכלים לפני שזה... זה כמו שבכל מיני מקומות, זה אותו דבר, יש מתאספים אנשים, אתה יודע, לאיזה דיון חינוכי או משהו כזה, מביאים את הרב, שיגיד דבר תורה קודם. עכשיו מסמנים מביא, אמרנו דבר תורה, עכשיו אנחנו מאוד שמחים שכבוד הרב ממהר ולא יוכל להישאר איתנו, צייתו, הוא רצה להישאר מסכן, לא הגישו את כיבוד בכלל, הוא כבר, עכשיו אמרנו דבר תורה, עכשיו אפשר לפתוח להגיד מה שרוצים. אוי ואבוי, מה זה? כל הכינוס הוא כינוס של חינות, זה תורה. מה זה? זה מין היתר שכזה עכשיו. להבדיל, אותו עיקרון. זה מה שאומר שאול. העם לוקח, אז אותם ביטויים, ויבוזו, אותם, ועתים על השלל. שאול לא משקר, אבל זו התפיסה המעוותת שלו. בתפיסות של, יש קורבן, נחפר, יהיה בסדר. לא נורא, העם קצת השתולל, אבל שאול, ידע עושה עניין. הוא אומר שהעם לא... שפט לבד, אלו יביא את זה אחרי זה לקורבנות. כן, למען זוהר, כן. חינוך שהוא עשה להם. כן, כן, הוא לא מתכוון שכל מה שהם לקחו זה לקורבן, אלא בדיוק כמו שכבר היה, נכון, נכון, אז הוא לא משקר. התפיסה עקומה. זה התפיסה, זה רמוז גם בלשון, מי שאוזן רגישה זה מצלצל נורא. למען זוהר להשם אלוקיך, השם אלוקיך, הוא אומר לשמואל כאילו, זה לרבנים שלך, לאלוהים שלך, זה בשביל הדתיים, כן? אתה יודע, אתם מאמינים, נכון? זה הקורבן, זה דבר, גם נגיד על דבר תורה, אבל תן לאכול כבר, נו. זה רבנות. אלוקיך, אבל לא אלוקיך, זה מוזכר כמה פעמים בתורה. כן, אבל פה זה כל כך בולט. גם לגבי הבן החכם. כן, כן, ובכל מקום שזה ככה צריך להבין. אז כן, זה לא יחידי, אבל צריך בכל מקום זה, ופה זה בולט, כי פעמיים הוא אומר את זה בצורה הזאת, עד שהפעם השלישית הוא נבהל, אז הוא קצת משפץ. פעם השלישית הוא כבר אומר, חטאתי כי אמרתי את פי השם ואת דבריך. הוא כבר לא אומר את השם אלוקיך. פעמיים הוא אמר, השם אלוקיך. הקורבנות רוצה לרצות את השם אלוקיך. על זה ורק על זה עכשיו אומר לשמואל. זאת התפיסה? קורבן בא ונועד בשביל מה? כאילו זה, איזה יופי. אפשרנו את כל העוולות, רק אמר, חלילה. זה, בדתות אחרות זה ככה. תעשה את כל העוולות, אחר כך תן איזה משהו, אפילו עם צ'ק קטן, ונגמור את הסיפור. אוי ואבוי. זה כל המשמעות של הקורבן. הוא נועד לבטא את קרבתנו לקדוש ברוך. אנחנו, התורה פתחה בפרשה הקודמת, כל זוסי הקורבנות, פתחה בקורבנות נדבה. קורבנות נדבה, זה זה. מה? אדם, כי... ויקרא אל משה. ויתבר השם אל מועל מועל. מה זה ויקרא אל משה? מיותר לגמרי ויקרא אל משה. לא צריך ויקרא אל משה. ויתבר השם אל מועל מועל למור, דבר. מה זה ויקרא אל משה? מה זה? רש"י אומר, לשון, מה? לשון חיבה, לשון... כל העניין של קורבנות זה לשון קורא לנו. והוא רוצה שנתקרב אליו. זה היה של קורבן. זה לא עכשיו להתחיל עכשיו איזה חשבונאות. כאשר חושבים שזה משהו כזה של חסי אבון, עכשיו על זה מתנפל הנביא שמואל. זה כזה, זה מה שאתה רואה בקורבן. החפץ השם בעולות וזבחים, כי שמוע בכל השם. אתה לא שמעת בכל השם. אז זה לא שווה כלום בצורה כזאת קורבן. זה הטעות פה של, של שאול. התפיסה הזאת. ומי שככה יעשה, אז להקשיב, כי חטאת קסם מרי. המרי הזה שאתה עכשיו מורד, זה חטאת קסם. ושמואל מתנבא, ואולי אפילו עוד לא יודע מה הוא מתנבא. בסוף זה מתממש הדבר הנורא הזה. הקסם הזה פתאום. כי כשאחר כך שאול יבוא במלחמה האחרונה שתסגור את כל המעגלים שלו, המלחמה בגלבוע שם הוא ייפול,
אז שם העם כבר השם לא שומע, וההורים, ואין שמואל, ואין זה, ואז מה הוא הולך לעשות? בעלת האוב. הוא הולך לשאול בעלת האוב. בעלת האוב, ומה הוא אומר לבעלת האוב? מה הוא אומר לשם? והוא אומר, קסום מנה לי באוב. תעשי לי איזה קסם באוב. זה שמואל אמר. מי שמתייחס ככה לקורבנות, אז בסוף הוא גם יגיע ל... אז אורקוס פוקוס. אוי ואבוי. בדיוק, זה בדיוק כאן אמיתי. ושמואל, כשמתגלה על ידי ועדיו, מה הוא אומר לו? והוא אומר, שמואל, למה אתה תשאלני? למה זה? והשם שר מעליך ויראך, ואז השם לו כאשר דיבר בידי, ויקרא השם את הממלכה מידך, ויתן לרעך על דוד, כאשר לא שמעת בכל השם, לא עשית אחרונה פה בעמלק, על כן הדבר הזה. בסוף, בסוף, שמואל אומר לו, אתה רואה, כן, כן, זה אז התחיל, זה היה הסיפור. זה העניין ש... מה שפתחנו פרשת צו. שזאת תורת העולם. אפשר לצאת ידי חובת עולה אם אנחנו לומדים את תורת העולם. כי זה היסוד. היסוד באמת בקורבנות, זה הקשר, הקרבה לקדוש ברוך הוא. זה לא איזה אמצעי חיצוני שמאפשר עכשיו לעשות את כל העבלות. עכשיו חלילה, שאול לא מתכוון לעשות את כל העבלות וכל הזה, ושאול לא חשב לכפר על עצמו בזה. שאול חשב ש... אני יכול להבליג על מה שעושה העם, כי אפשר להסתדר. מכירים קורבן, ובזה אנחנו משפרים, והכל בסדר. וזה טעות, זו טעות חמורה. ועל זה אומר לו שמואל, זה לא עובד בצורה כזאת. שזה מהפכה מומרת? לא, חס וחלילה. אז זה מגיע באמת, העונש המאוד מאוד חמור. אבל מה שאנחנו מרוויחים על הדבר הזה, זה שאול לא שיקר. זה שקר במלך, חס וחלילה. באמת, זה לא סביר ולא זה. אבל הוא טעה. הוא טעה, באמת, בתפיסה שלו, ובאמת אכן נכון מתגורר, שאתה לא מגלה את המנהיגות והעוצמה שאתה צריך לגלות במקום הנכון, אז אחר כך אתה מוציא את זה בצורה עקומה ולא נכונה, ואתה בדיוק כפי שאמרו חז"ל בדבר הזה, שגם על נושא הרחמנות שלו, שכל המרחם על האכזרים, סופו שמתאכזר לרחמנים, אנחנו יודעים שזה מאיפה משאול, כי כמעט אותו ביטוי מילה במילה, כי אחר כך כששאול הורגים את נוביר הכהנים, אז זה לא כך, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא אומר ומה הוא עושה. ואכן כששמואל אחר כך אומר אותו, מגיש אולי את הגג, אז מה אומר הגג? הגג מבין, הוא אומר, אני יודע, זה לא... ומה אומר לשמואל? הוא אומר, כאשר שקלה אנשים חרבך, הוא לא אומר לו, בגלל שסבא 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 שלך קרחה בדרך. אלא אתה, אתה רוצח המונים. שגלה אנשים חרבך, אז זה, ואגב יודע, הוא אפילו לא מתווכח. הוא לא ביקש חנינה. הוא מבין את זה בדיוק. וזה באמת הנפילה כל כך כל כך כואבת של, של שאול. אבל טוב, אז זה לא נגמר אצל שאול. יבוא דוד שיחליף אותו, ודוד ימשיך את זה הלאה, עד שבסופו של דבר, אנחנו ממשיכים את זה עוד דורות על גבי דורות, ובחג הפורים ככה, בעזרת השם, תושלם המשימה הזאת הרוחנית בצורה סופית, בעזרת השם.